לעבור למי שיושב לצידך, והוא עורך דין אלדד יניב. שוב שלום לך ושבת שלום. אהלן, שבת שלום. טוב, אתה רוצה להתחיל עם מילה על הפרשה ככה שמלווה אותנו במהלך התוכנית הזאת? אתה הרי גם מכיר את מערכות השלטון היטב ובמבט מקרוב. כמה אתה מופתע? פרשת שחיתות מחרידה, שיטה של ישראל ביתנו, לקחת כסף מתוך משרדי הממשלה לפרנסתם ולפרנסת פעיליהם. אין פה שום ריקוד על אדם. שופט, מי שמכיר את השופט מזרחי מראשון, הוא לא היה עוצר אנשים ל9 ימים, אם הוא לא היה רואה בחומר הסודי, האזנות, עדי מדינה, הודעות, ראיות חלוטות והעברות בנקאיות. תגיד, כמה זה ייגמר בכתבי אישום רבים. תגיד, כמה פטנטים כאלה עוד מסתתרים מעינינו? אתה מדבר על ישראל ביתנו, הפרשה נחשפת עכשיו, אבל התחושה היא שזאת שיטה שיכולה להיות הרבה יותר רחבה מישראל ביתנו. אנחנו חיים, אורי, בתקופה של ניקוי אורוות כללי. זה לא פרשת השחיתות המחרידה הראשונה שמתגלה. היו עוד כמה פרשות בשבועות הקרובים שעומדות להתברר, לא פחות מטלטלות מהפרשה הזאת. ישראל עוברת ניקוי גדול ותיקון גדול, זה מבורך, צריך לנקות את הפוליטיקה מההון שלטון ומהשחיתות. ישראל מאוד מאוד הושחתה בעשור האחרון, וגם כשזה מחריד אותנו, כשאנחנו שומעים על הדברים האלה, אנחנו צריכים להיות שמחים. זה צורף בתודעה, כשהפוליטיקאים הכי בכירים במדינת ישראל נחשפים, יום הדין מגיע לכולם. פאינה קירשנבאום, אחד האנשים החזקים בפוליטיקה הישראלית, שהתיימרה להיות שרה בממשלה הבאה, כבר לא תהיה בכנסת ה-20, עוד פוליטיקאי ועוד פוליטיקאי שמגיע בכספי ציבור ובשוחד ובמעטפות. חזקת החפות, אתה יודע. חזקת החפות, עורך דין אלדד יניב. חזקת החפות לאזרחי המדינה, לא לאישי ציבור. אישי ציבור, אישי ציבור, מירי, הם לא שק הציבור, והציבור מביט על הדבר הזה, והוא לא רוצה לראות אישי ציבור בחקירות. כשיצא ציבור בחקירות, הם צריכים לזוז ולהיאבק על חפותם. מי ששתק בחקירה זה בוז'י הרצוג. רגע, אבל פרשת העמותות, מי ששתק ושמר זכות השתיקה זה היה בוז'י הרצוג. מירי, לא צריך להרים את הקול, שומעים אותך, יש פה רמקול. כשמירי רגב מדברת על בוז'י הרצוג, זה מצחיק, כי היא תומכת בראש ממשלה שנכנס ויצא מחדרי החקירות. אני ידעתי שברגע שאתה תתחיל לדבר איתי לפחות רגועה. לפעמים עבריינים לא שותקים, את יודעת, לפעמים עבריינים מדברים. ביבי נתניהו שנכנס ויצא מחדרי החקירות, מנטילת כספי ציבור, מנטילת מעטפות, מנטילת כספים. נתניהו יצא נקי מכל מה שהיה. התיקים נגד נתניהו נסגרו מחוסר ראיות. אוקיי, ברשותכם, עורך דין אלדד יניב, מירי רגב, ברשותכם, תנו לנו רק רגע לנהל את זה, כי הזמן שלנו גם קצר. אני רוצה לשאול אותך, עורך דין אלדד יניב, אתה יודע, יש תחושה כזאת שאני למען הגילוי הנאות מאמינה לחזרה בתשובה שלך, נקרא לזה ככה ברשותך. אבל יש ציבור שבא ואומר לעצמו, אנחנו לא מאמינים שמי שנגע בזה ומי שנגע בשמנת הזאת יכול לבוא עכשיו ולחזור בתשובה על אף כל הדרך שעשית. אתה מרגיש שהציבור בישראל מוכן לאיזושהי דרך חדשה? אני אשתמש בשם המפלגה הקודם שהרצת. אני חושב שהציבור בישראל מוכן להאמין ומוכן להאמין לי. אני מרגיש את זה בכל מקום שבו אני נוגע באנשים. צריך לגעת בלב של אנשים, לא צריך להירתע. הציבור רוצה שאנשים שהיו שותפים בכל המקומות האפלים האלה יחזרו בתשובה, יעזרו לנקות את ישראל, יעזרו לנקות את האורוות, יעזרו לייצר פה מנהיגות שהאזרחים יכולים להיות גאים בה. תגיד, מה פתאום, מה החיידק הזה שעובר עליך בעניין הפוליטי, הרצון לרוץ פוליטית לכנסת? אתה יודע, אני שומע אנשים שהיו בכנסת הזאת, חשבו כמוך, מסתכלים היום אחורה, אומרים, בזבזנו את הזמן. אורי, זה לא חיידק. אם היית עובר פריימריז, היית מבין שזאת עבדות. היום שלי עוד ארוך, למרות שהיום יום שישי אני גומר אותו ב-11 זה הרבה יותר גרוע מחיידק, אתה אומר. יש לי עוד סמינר של המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה שאני משתתף בו. שירות ציבור זאת עבדות. מי שרוצה לשרת את הציבור ולעשות למען הציבור צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. אני חושב שיש לי את הכישורים להועיל ולהיאבק. מירי קודם דיברה על המצב הכלכלי במדינת ישראל. אז למרות שהיא חברה שלי, צריך לומר את האמת, היא חושבת שהציבור מטומטם. אני לא חושבת. את חושבת שהציבור מטומטם. אתה חושב שהם חושבים שכשבוז'י היה שר רווחה ועשה אפס. אלדד, אתה מדליק אותה בשנייה. 6 שנים גרמה ל-50% מאזרחי ישראל העובדים להרוויח פחות מ6,000 שקל. בועת נדל"ן מטורפת. בועת נדל"ן מטורפת. יוקר מחיה מטורפת. זה לא הולך לדבר. חברת הכנסת רגב, אנחנו תכף נחזור אלייך. חושבת שהם אידיוטים, חושבת שהציבור הישראלי לא מבין שזמנו של
ביבי נתניהו פג. רגע, אבל ברשותך, הוא גם יהיה ראש הממשלה הוא לא יהיה, את יודעת, תנו לשאול שאלה. תנו להשחיל שאלה, או מה שאתם... שאתה יודע שיהיה ראש הממשלה. אפרופו הוויכוח ביניכם, אנחנו נאלץ להפסיק את זה אם אתם לא תאפשרו לנו לשאול שאלות. את יודעת שביבי עומד להפסיד, אז קראת לגדעון סער לחזור, כי את יודעת שאתם עומדים להיות מובסים. עורך דין אלדד יניב, אני רוצה לשאול אותך שאלה, תאפשר לי ברשותך. ראינו חברי כנסת חדשים שנכנסו, אנשים חדשים שנכנסו לפוליטיקה, באופן אוטומטי הם כיוונו גבוה מאוד, הלכו להיות, אם ניקח את יאיר לפיד, מהתקשורת הלך להיות שר אוצר, לא קיבלנו מזה כנראה הרבה תשובות לכל מיני בעיות. לאיזה כיסא של שר אתה מכוון? אני לא מכוון לכיסא של שר, אני רוצה להיות לוחם בכנסת נגד השחיתות, נגד הלאומנות, נגד הגזענות, לעמוד בגאון נגד בריוני הימין, לעמוד בגאון נגד מירי רגב כשהיא עומדת על דוכן הכנסת ושוכחת את אבי התנועה שלה, את זאב ז'בוטינסקי, רגע, את תכף תקבלי את בן הרב, בן נצרת, ובני, גברת, אני גדלתי בראשון, גדלתי בשכונת מצוקה בחולון, הציבור לא מטומטם, אני אעמוד מולך בגאון, מולך ומול כל בריוני הימין, מה שהיה לא יהיה, אתם סיימתם להיות אדוני הארץ. טוב, שנייה, חברת הכנסת רגב. סיימת עוד משפט אחד לסיום, בבקשה. סיימת להיות אדוני הארץ, סיימת. טוב, טוב, אנחנו מסיימים את האייטם הזה, אנחנו רוצים להודות לשניכם. חברת הכנסת רגב, אנחנו רוצים להודות לשניכם, לאחל לכם בהצלחה, כל אחד בדרך שלו בפוליטיקה. אתם מוזמנים אגב להישאר באולפן, נמשיך להתווכח, אנחנו עוברים לאולפן בירושלים. תודה רבה לשניכם, ובהצלחה, באמת בהצלחה לשניכם. תודה רבה. אבל תכלס, ככה צריכים להישמע פוליטיקאים, הם צריכים להתווכח כל אחד על האג'נדה שלו. נכון.